הנושא להיום הוא מערכים. אני מתבסס על כך שאתם מכירים את הנושא הזה מ-C ו-C++, ולכן אנחנו לא נעביר אותו בצורה יסודית, אלא נעמוד על ההבדלים ונדגיש את המיוחד בג'אווה לעומת C-C++. מה זה מערך? מערך אפשר להגדיר כקבוצה של ערכים. כאשר כל ערך יש לו מספר אינדקס, מתחיל ב-0. המערך נחשב לאובייקט בג'אווה, וזה כבר הבדל אחד לעומת מה שאתם מכירים ב-C ו-C++. יצירה של מערך, יש מספר שלבים. אנחנו נראה בהמשך שאפשר לקצר ולעשות אותם יחדיו. כעת אנחנו נעבור על האפשרויות בצורה מאוד יסודית. השלב הראשון הוא להצהיר על אותו משתנה, שלאחר מכן לתוכו ייכנס הרפרנס למערך. אני מזכיר, מערך הוא אובייקט. לכל אובייקט יש רפרנס. מה שלמדנו שיעור קודם. השלב השני הוא ליצור את המערך. כיוון שמערך הוא אובייקט, ואובייקטים יוצרים באמצעות המילה השמורה new, new, רווח, הטייפ של כל אחד מחדרי המערך, ובסוגריים מרובעות, אנחנו מציינים את גודל המערך, כלומר את מספר החדרים שיהיו בתוך אותו מערך שכרגע ייווצר. הערך של הביטוי שמופיע בצד ימין לסימן השוויון, הערך מוכנס אל תוך וק. וק, המשתנה שהצערנו עליו, שורה אחת קודם. כן. אתה הצערת על וק בתור סטיפוס של אינט. למה לך לעזור על המילה אינט גם בפעם השנייה שאתה מגדיר אותו? כאן הצערנו על המשתנה וק. נתת לתכונה של אינט. בהצערה על המשתנה וק, אנחנו בעצם באים ואומרים, הטייפ של כל אחד מהחדרים יהיה אינט. זה שונה מהפעולה ליצור אובייקט שהוא מערך ולציין שכל אחד מהחדרים באובייקט יוכל להכיל ערך מטייפ אינט. אלה שתי פעולות שונות. נכון שכרגע זה נראה מעט מיותר. כשנתקדם בשיעור ונדבר על מערך של אובייקטים, או ליתר דיוק מערך שמחזיק רפרנסים לאובייקטים, אז נראה שיש חשיבות להבחנה שאנחנו עושים כאן בין שתי הפעולות. התוצאה של שתי שורות הקוד שראינו לפני רגע היא היווצרותו של אובייקט שמבחינתנו זהו המערך, אובייקט שיש בתוכו כמה חדרים? 12. ואובייקט כמו כל אובייקט בג'אווה, יש לו רפרנס שמוכנס אל תוך המשתנה וק. חברים, מדובר באובייקט לכל דבר. זהו הבדל מאוד מאוד חשוב בהשוואה ל-C, C++. נתון נוסף שאפשר כבר עכשיו לדבר עליו, מספרי האינדקס של כל אחד מהחדרים, בדיוק כמו ב-C ו-C++. כלומר, מספר האינדקס של החדר הראשון הוא? 0. יפה מאוד. וכעת אפשר להשתמש במערך בדיוק כמו שאתם רגילים לעשות ב-C, C++. אפשר להכניס ערכים לתוך חדרים מסוימים במערך, אפשר לעשות שימוש בערכים שבחדרים שונים במערך לצורך חישובים וכן הלאה. בדיוק כמו שאתם מכירים ב-C, C++. זהו. אוקיי. אני שואל את זה בכוונה כדי לראות עד כמה אני נתפס את המיקרופון שלך ולראות מה okay. זה קורה וגם ליצור. Okay. Good day. How are you? Today's lesson is about arrays. I'm going to assume that all of you already know C and C++, so I won't get in depth in all topics and try to focus on those differences between Java and C, C++.
So what is an array? An array is a group of values. We are going to separate our discussion between two types of, or two cases. Case one, an array which is a group of native type values, and case two, an array which is a group of objects, or as we shall see, references of four objects. But first, let's start with native type values. So the array is a group of native type values. Each one of them has an index starting at 0. And the array itself is an object. Unlike what you know from C, C++, in Java, the array is an object. Yeah. When you say a native group of values, do you mean something like a table, vector? A vector is another way to look at this concept. Yes. So it's some kind of a matrix, because it could be also... Yeah, of course. Dimensions. Yeah, if you think about it from a mathematical perspective, then yes, we're talking about vector, matrix. This is the topic. The representation of the matrix or the vector is the array we create when the program executes. Okay, so let's continue. When dealing with an array of native type values, we can identify two stages we have when we want to create one and use it. The first is declaring the variable that is going to hold the reference for the new array. So the first stage, as you can see, we declare a variable name vec. The type we specify on the left means the type of each one of the rooms. You can imagine the array as a series of rooms. Each one of them has the same type, the type we decide when we declare about this new variable. This is the first stage. The second stage is instantiating the class, that unknown class, something we should talk about later, in order to get an object which is an array, and then have the reference for that object assigned into vec. Here on the right, we can see how we create a new array with the size 12, meaning 12 rooms. Each one of them can hold a value of type int. And then what we get on the right is a new object, which, like any other object, has a reference, and the reference is assigned into vec. This is the outcome. A new object, 12 rooms, each one of them can hold int value, and the reference of this object is assigned into the variable vec. Once we have that, we can use this array the same way you know from C, C++. You can use and assign a value, specific value, to specific room index place in the array. You can use the values of different rooms of that array in order to calculate something you want and do anything you want as you know it from C and C++. Yes? So the result of vec2 operation will be the value 15. Exactly. And the fact that there's a capital V and a small V, does it make any change? Well, this is a Microsoft effect, capitalizing letters without asking you in advance. Maybe I should move to
open office. This is a good lesson from this small test.